Jérusalem, Rome t'a détruite. Rome a brûlé ton temple. Rome a chassé tes enfants. Les gentils nous appelaient des parasites. Nous étions sous leur coupe, nous étions sous leur protection. Tu ne possèdes aucune industrie, aucune richesse naturelle. Tu n'es placé à aucun croisement stratégique. Pourtant, tous sont fascinés par toi. Tous veulent te posséder, pour te séduire, pour t'étourdir. Des empires t'ont bâti des églises, des mosquées, des murailles. Mais obstinément, de tous les confins de l'univers, le peuple à la nuque raide est revenu prendre possession de sa demeure. Le retour des Juifs du Maroc il y a 400 ans faisait partie du mouvement sioniste. La Aliyah des rabbins de France, les 300 rabbins de France qui sont montés au début du XIIe siècle, faisaient partie du retour sioniste. Les voyageurs, ceux qui ont préféré quitter tout au lieu de garder ce qu'ils avaient en Espagne, au Portugal, en Italie, au XIIIe, au XIVe, au XVe siècle, et qui sont venus s'installer à Gaza, à Jérusalem, à Jéricho, à Tibériade, à Tzfat, ça faisait partie du sionisme. Et depuis le retour de tes enfants, tu n'as jamais été plus belle qu'aujourd'hui. Malgré les pressions du monde entier, tu ne cesses de croître et d'embellir. En 1992, avec les accords d'Oslo fraîchement signés, une euphorie de paix régnait en Israël, entretenue par le gouvernement et les médias. Il y avait cependant une ombre à ce tableau. Le peuple d'Israël devait sacrifier la majeure partie des implantations créées en Judée-Samarie. Quant au sort de Jérusalem, les concepteurs de cette paix restaient muets. Tous savaient que la ville éternelle, conquise dans le sang en 1967, risquait à nouveau d'être divisée. Un vent mauvais commençait à souffler, dont personne ne soupçonnait l'étendue des conséquences. À cette époque, je décidai d'expliquer la justesse de notre cause au monde entier. Et notamment, commencer à Jérusalem. Il fallait que j'interroge les sages de Jérusalem quant aux moyens d'obtenir la paix pour le peuple d'Israël. Quelle était leur vision des événements? Et comment cette vision s'insérait-elle dans l'histoire du peuple juif? Qui ne connaît Shalom Var, le promoteur de l'Aliyah de groupes francophones? Grâce à lui, pas moins de 800 familles se sont installées en Israël. Selon lui, la fracture entre laïcs et religieux n'est pas aussi grave qu'il y paraît. Bien au contraire, les uns et les autres sont complémentaires dans la réalisation des objectifs sionistes. Le sionisme religieux est élargi dans un sionisme idéaliste. Et dans ce sionisme idéaliste, il y a des écrivains, il y a des poètes, il y a des penseurs, il y a des travailleurs de la terre, il y a des représentants de ce mouvement laïque dont vous parlez, et qui non seulement reconnaissent, mais le clament à pleine voix, que le retour en Israël est une réalisation d'un retour, d'un véritable retour. Ce n'est pas un état refuge à leurs yeux, bien qu'Israël a ses dimensions d'état refuge, mais il a des dimensions plus profondes. C'est une dimension idéaliste de revenir, de reparler l'hébreu, de refonder l'histoire que nous avons vécue,
de refaire revivre la Bible. Ben Gurion était un amant de la Bible. Ben Tzvi est un amant de la Bible. Ben Tzvi, le premier président d'Israël, a parcouru Israël avec sa femme Rachel Yanaïd Ben Tzvi avec une Bible à la main. Ce sont les premiers qui ont retracé les itinéraires bibliques. Herzog est un amant de la Bible. Quand nous parlons des grands penseurs, des grands hommes de la politique israélienne, Begin est un amant de la Bible, Shamir est un amant de la Bible. Le Rav Dan Berry est éducateur et penseur du sionisme. Il vit dans la vieille ville, entre les murailles. אני חי אידיאל מסוים, אני מאמין שהציונות לא נגמרת, שזה מעשה ומפעל שצריך להימשך במשך מאות שנים, שהמטרות שלנו צריכות להיות ברורות ביותר, היווסדות של מדינה יהודית במלוא מובן המילה מבחינת התחייה התרבותית, הרוחנית, על שטח של ארץ ישראל, כאשר ההגשמה של החזון הזה צריך להיות דבר שבשלבים, בסבלנות, תוך כדי ניצול חכם של הזדמנויות היסטוריות, וברוך השם, הערבים מספקים לנו הרבה מאוד הזדמנויות היסטוריות. Je me rendis à Beth-Oroth, non loin de l'université de Harat Sofim, le mont Scopus, pour rencontrer Hanan Porat, Zichrono Libracha, son fondateur. אני מאמין שבסופו של דבר הנחישות שלנו, עוז הרוח שלנו, של אלה שיושבים ביהודה ושומרון וחבל עזה, ויודעים שהם שבו הביתה, והם מקיימים את דבר ריבון העולמים, שפקד על עם ישראל, ושבו בנים לגבולם, והבטיח לעם ישראל, ונטעתים על אדמתם. אני מאמין שהכוח הזה יהיה כוח שאף גורם במדינת ישראל לא יוכל לו. Le Rav Yehuda Getz, Zichron Tzadik Libracha, Rav du Kotel, fut le plus grand kabbaliste de sa génération. Il m'a confié un message que notre génération ne doit pas cesser de méditer. העניין שאסור לפגוע בגויים, להתגרות בגויים, זה רק בחוץ לארץ. כשיד ישראל על התחתונה בחוץ לארץ, בחוץ לארץ כתוב, ושברתי את גאון עוזכם. העוז של עם ישראל הוא שבור בחוץ לארץ. אבל בארץ ישראל, השם עוז לעמו ייתן. יש הגבורה של עם ישראל בארץ ישראל. אין מה להתגרות בגויים, אנחנו בארצנו, ולוקחים את ארצנו, זה לא נקרא עניין של התגרות בגויים. להפך, הגויים אסור להם להתגרות בנו, כי ידינו על העליונה. מחנן פורת, שלום, איפה אנחנו עומדים כאן? אנחנו נמצאים כעת בין הר הצופים להר הזיתים, במזרח ירושלים. במקום הזה אני לחמתי במלחמת ששת הימים, בעת שחרורה של ירושלים. עלינו לכאן במסגרת חטיבת הצנחנים, מגבעת התחמושת שבה לחמנו ואיבדתי בה לא מעט מחבריי הלוחמים, דרך הר הצופים, וכאן ממש מעל המקום הזה, בעת המלחמה, נפל מפקד הפלוגה שלי, גיורא אשכנזי, השם ייקום דמו. אני הייתי רץ מ"פ, הרץ שרץ יחד איתו, ובשעה שהוא נפל עמדתי רגע אחד בחרדה גדולה, ולא ידעתי איך להמשיך. ואז נשמעה מאחוריי הפקודה, חנן, כשכובשים את ירושלים לא עוצרים. ואני מרגיש שתרמנו עוד תרומה אחת קטנה לבניין ירושלים ולקיום המציאות של העיר שחוברה לה יחדיו. ואני רוצה לספר לך באופן אישי. אני, יחד עם חבריי, שבנו הביתה לגוש עציון אחרי מלחמת ששת הימים. ובשעה שעברנו על פני קבר רחל אמנו, עצרנו שם, ימים ספורים לפני ראש השנה, זה היה בשנה של מלחמת ששת הימים, ואחד החברים פתח את התנ"ך וקרא את הפסוקים שבהם הקדוש ברוך הוא מבשר לרחל אמנו, שבוכה מענה להנחם על בניה כי איננו. והקדוש ברוך הוא אומר לה, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחיתך נאום השם,
ושבו בנים לגבולם. ואני זוכר, בשעה שקראנו את הפסוקים האלה, אני הרגשתי בעצמי כאילו הפסוקים האלה נכתבים עליי ועל החברים שלי כאן ועכשיו. כאילו אנחנו בעצמנו מבשרים לרחל אמנו, לכנסת ישראל, מנעי קולך מבכי. Selon moi, tout ça, ça ne fait partie que du puzzle des grandes souffrances que nous avons vécues, qui ont toujours servi d'épreuve. Et c'est notre grande épreuve. Avant que nous puissions considérer un monde qui soit mûr à la fraternité véritable, moi je suis persuadé que ça commence chez nous. Je n'ai aucun intérêt évident à creuser le fossé entre moi et mes frères qui pensent autrement et qui sont à la gauche. Tout au contraire, tout en sachant que nous jouons avec des règles démocratiques, je crois que le monde est sur le point de rentrer dans une fraternité prophétique. C'est une fraternité que le peuple d'Israël transporte. מאיפה בא את הביטחון שלך על כל העתיד? תראה, אני רואה כאן, בכל מה שמתרחש, מאז ראשית שיבת ציון, מהלך אלוקי גדול, שהיסודות שלו בעצם מונחים כבר בתנ"ך, בדבר השם שמבטיח לנו ואומר, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם ייקחך. אני מאמין שהמהלך הזה הוא מהלך של גאולת ישראל, שאומנם יכול לעבור בזמן ממושך, עם הרבה צרות, עם הרבה איסורים, אבל הוא איננו רק מהלך אנושי, הוא מהלך אלוקי. תוך החברה הישראלי, המתנחלים מגלים איזה משבר. מה אתה מציע כדי למנוע את הקרע או את הפילוג? ההיגיון והאחדות של עם ישראל צריכה להתגבר על כל חילוקי דעות. ברוך השם יש לנו משאבים אדירים של אחדות ושל אהבת ישראל, ואלה יופעלו בשעת הצורך. תראה, חילוקי דעות ישנם תמיד והם לגיטימיים. אני לא חייב לחשוב כמוך ואתה לא חייב לחשוב כמוני. אבל אם אנחנו נתבונן ולאט לאט אנחנו נתקדם ונראה את המשימות המוטלות על עם ישראל, בעזרת השם נוכל להתגבר על כל המכשולים ועל כל המחלוקות, והאחדות ואהבה ישררו בינינו. לי זה ברור שהדרך לליבה של ארץ ישראל עוברת דרך הליבו של עם ישראל. Les réflexions que nous venons d'entendre sont plus que jamais actuelles et pertinentes. Elles donnent à notre génération le sens de notre combat. Sur tes murailles, cité de David, j'ai établi des gardiens de jour et de nuit. Ils ne se tairont jamais. Vous qui savez rendre le souvenir à l'Éternel, ne gardez pas silence. Chaque génération a son défi. Le nôtre est de rendre plus belle encore Jérusalem.